רוצה להתחיל לספר לכם, אני בעצם, מה שאני הולכת לספר לכם, זה קצת אולי לעבות את מה ששולי התחילה איתו, וזה הנושא של קבוצות ויחידים שמגיעים לארכיון, ומה אנחנו בעצם עושים איתם. אז הסיפור שלי מתחיל, אז בעצם זה סיפור שמתחיל בסוף, שהוא בעצם התחלה. בסוף שנת 2017 קיבלתי את האחריות על ארכיון נצר סרני, וזה בעקבות אירוע טראגי שמנהלת הארכיון הקודמת, שאולי חלקכם הכירו אותה, זאת צביה שוהם, זיכרונה לברכה, שנפטרה די במפתיע. והארכיון במשך למעלה משנה היה סגור, ומצבו היה מאוד מאוד עגום. הצטברו שם, הצטבר לכלוך ואבק, אף אחד לא נכנס, אף אחד לא טיפל בחומר. למעשה יושבת כאן איתנו, ממש פה, באולם הזה, יושבת הדר בשן, שהיא חברת נצר סרני לשעבר, שבזכותה הזעקתי אותה, יחד עם חובב צפריר, שחלקכם בוודאי מכירים, הזעקתי את שניהם ואמרתי, תצילו אותי, מה עכשיו עושים, מה אני עושה עכשיו? זה היה ממש ממש בימים הראשונים שהתחלתי את הלימודים, עוד הייתי סטודנטית מתחילה, לא ידעתי כלום, ממש כלום. והדר באמת הגיע ועשתה עבודה נפלאה, אמרה לי, אוי ובוי, המצב רע מאוד, והכינה לי תוכנית עבודה שבאמת עבדתי לפיה. ותוך כדי זה קיבלתי, כעבור מספר ימים, קיבלתי טלפון. קבוצה של נשות חינוך שרצו לבוא לנצר סרני לשמוע את הסיפור ההיסטורי של נצר. את המורשת, את הסיפור המורשת שלו. התעקשו איתי מאוד, לא ויתרו, אמרו שכבר הם מחכים שנה, הם היו בקשר עם צביה, וצביה דחתה אותם, ומאוד מאוד לחצו. אמרתי, אוקיי, אתם יודעים מה? יאללה, תבואו, בסדר. כמה אנשים אתם? אנחנו קבוצה קטנה של 30 איש. ארכיון נצר סרני, בכל מקרה, החדר העבודה שלנו ממש קטן, 30 איש לא יכולים להיכנס, אמרתי, טוב, אתם תתחלקו, נחלק אתכם לשלוש קבוצות, איזה יופי, נעשה ככה סיבוב, כל פעם תיכנס קבוצה. לא, יש לנו רק שעה וחצי, אין ברירה, 30 איש. וואו, הארכיון במצב קטסטרופה, הדבר היחיד שכן ידעת, שיכולתי לבוא ולהגיד, יופי, זה יש לי, זה הידע ההיסטורי. כי אחד הדברים הראשונים, ברגע שקיבלתי את ההודעה, ענת אופיר, את קיבלת את זכית במכרז, ואת קיבלת את התפקיד, הדבר הראשון שעשיתי זה ללמוד את ההיסטוריה של נצר סרני, שזו היסטוריה סבוכה, מרתקת, וצריך באמת הייתי צריכה הרבה זמן להקדיש ללימוד. למדתי את ההיסטוריה, אבל מה אני עושה? הם רוצים לבוא לארכיון, אי אפשר להיכנס לארכיון. הבנתי שצריך להוציא את הארכיון החוצה. בצד האחורי של הארכיון שלנו, יש גבעה כזו. לגבעה קוראים גבעת יהודה. הושבתי את כל הנשים הנחמדות, הושבתי אותן בגבעה הזו, וככה אני באה, והחלטתי שאני עושה את זה כבר, אם כבר, אז עד הסוף, החלטתי שאני מתחפשת לחלוצה. לבשתי מחולצה חקי, מכנסיים חקי, קיבלתי למטה את המכנסיים, נראיתי דוגמנית חבל על הזמן. הם הגיעו, ישבו, הוצאתי מהארכיון, הוצאתי תמונות, הוצאתי חפצים, מסמכים, סיפרתי את הסיפור ההיסטורי של נצר סרני, הם היו מרותקות, הם פשוט ישבו עם פה פעור. בסוף ההרצאה אמרתי, אוקיי, עכשיו רציתי, יאללה, אתם כבר בתוך האווירה, אנחנו עכשיו נתחיל לשיר, שירי חלוצים. התחלתי לשיר, מה עושה, בהתלהבות ובזיוף נוראי, מה עושה חלוץ.
כשהוא בא לקיבוץ, אבל אנשים קמו ובהתלהבות אדירה הצטרפו אליי לשירה, יופי, נפלא, ממש ממש נפלא. אבל אחרי שהן הלכו, אמרתי, אני משמרת את כל, הכנתי לי את התוכנית, רשמתי כל מה שעשיתי איתן, יופי. תקופה קצרה אחרי זה, מתקשרים אליי, מתקשרת האחרית על החינוך בקיבוץ, ואומרת, עכשיו אני רוצה לבוא עם קבוצה של בני מצווה. סך הכל 9 ילדים. וואו, סבבה, תבואו, יש לי כבר תוכנית מוכנה, אני יודעת מה אני הולכת לעשות, אנחנו נצא לגבעת יהודה, ואנחנו נעשה שם פעילות, והם יראו חפצים, הם ישמעו את ההיסטוריה של נצר, נשיר שירי חלוצים, אני אבוא מחופשת, נפלא. הגעתי מחופשת, נכנסיים חקי, חולצה מדוגמת, כובע טמבל על הראש, לא לשכוח. אני מגיעה, הם כבר ישבו הילדים, חיכו לי, אני מגיעה, אני שומעת את הצחקוקים, הבנתי שאופה, אני כבר בבעיה. דקה אחרי שאני עוד לא הספקתי בכלל להגיד שום דבר, הם התחילו, ענת, אני יכול ללכת לשחק כדור בדשא הגלגולים, אני רעב, אני עייף, אני צריך פיפי, זה היה נורא, קטסטרופה, והמדריכה באותו יום הודיעה שהיא לא יכולה להצטרף, זאת שאני אמורה גם לדאוג למשמעת. קטסטרופה זה לא מילה, תוך 10 דקות לא היה ילד אחד במקום, נשארתי חלוצה, עצובה ובודדה. ואז הבנתי, אי אפשר לעשות את אותו הדבר. אני לא יכולה לקבל ילדים ולעשות להם את אותה הפעילות שאני עושה עם המבוגרים. ולכן הבנתי שלפני שמגיעים, לפני שבכלל מגיעים, אם זה ילדים ואם זה מבוגרים ואם זה יחידים או קבוצות, אני צריכה לבדוק מי מגיע, למה הוא מגיע ומתי, ולהתאים את הפעילות או את הביקור, את הסיור, את מה שאנחנו לא נעשה, להתאים לשאלות האלה. זאת אומרת שבעצם אנחנו צריכים לתפור חליפה. חליפה לכל אחד. חליפה צריך לדעת, אני לא יודעת, אני אפילו כפתורים לא יודעת לתפור, אבל באמת אני, מה שאני מניחה זה שמודדים את ההיקף ובוחנים את הבד, מה מתאים, מה לא מתאים, וככה אנחנו צריכים גם להכין את הפעילות שלנו לקבוצות או ליחידים. כשמגיעה שיחת הטלפון, אני תמיד עכשיו למדתי ואני שואלת, מי יגיע? כמה אנשים? לאיזו מטרה? פה גיליתי דבר מאוד מעניין, שלפעמים אנשים אומרים, אני רוצה לבוא לארכיון, אבל הם לא יודעים להסביר למה הם רוצים, מה הם מצפים, מה צריך להכין להם. אז אני ככה לומדת איך להכין שאלות מכוונות ולקבל את התשובות. דבר נוסף שאני גם למדתי לשאול, זה אם יש בקשה מיוחדת, לשאול מראש, כדי לא להיות מופתעת. לא, שלא יבואו פתאום ויתקילו אותי באיזו בקשה מיוחדת. גם לגבי צורך של נגישות, אצלנו למשל לארכיון צריך, אין ממש נגישות, צריך להכין דרך לפתוח איזה דלת אחורית ולאפשר באמת מי שמגיע בכיסא גלגלים או שמתקשה בהליכה. אז זה גם דבר שצריך לחשוב עליו. שוב, מי זה מאוד חשוב. יש יחידים שרוצים לבוא, קבוצות, ילדים ונוער. בנצר סירני למשל המון חברים, תושבים, עוזבים, בני משפחה, חוקרים ומתעניינים, מורים, סטודנטים ותלמידים צעירים. כל הזמן מבקשים לבוא ואנחנו מתאימים להם את הפעילות. למה הם באים? למה הם באים? יש אנשים שבאים כדי לקבל מידע, יש אנשים שרוצים לקבל ידע, להפיק ידע, ויש כאלה שבאים לקבל מענה רגשי, וכאלה שבאים רק בשביל החוויה, הנאה. לגבי המענה הרגשי זה מאוד מאוד חשוב. בדרך כלל אנשים או שהם עצמם רוצים לבוא לראות חומרים שכשהם היו ילדים או של ההורים שלהם, נוסטלגיה.
עכשיו, נוסטלגיה, אם אתם יודעים, בעבר נוסטלגיה הייתה מילה שלילית. נוסטלגיה לא ראו אותה כדבר חיובי. רק עכשיו נעשו מחקרים שגילו שזה לא נכון, ונוסטלגיה בעצם יכולה גם סוג של טיפול, טיפול פסיכולוגי. זאת אומרת שיש אנשים שיש להם כל מיני בעיות, או שנתקלים בכל מיני תקופות קשות בחיים, ואם הם באים לארכיון ומקבלים מענה לרגשות, הם בעצם מפיקים כמו סוג של טיפול פסיכולוגי. ואנחנו נתקלנו בזה המון המון בארכיון. מידע, כמובן שזה מאוד פשוט להגיש. זו אגב צביה שוהם, זוכרת אותה? ומי שיושב מולה זה אריה ג'יגל, שגם הוא כבר לא איתנו. והוא היה בהרבה לארכיון, הוא קצת עזר בארכיון, והוא ביקש הרבה מידע, והוא גם כתב הרבה שירים, הרבה בזכות החומרים הארכיונים. מידע מאוד קל, זאת אומרת, אם אנשים רוצים, אם מישהו מתקשר ומבקש לבוא לקבל מידע, כמו תאריכים, יש הרבה אנשים שעכשיו מבקשים תעודות לידה כדי להוציא דרכון, תצלומים, מסמכים, זה מאוד פשוט. אנחנו בעזרת הקטלוג, השימוש בקטלוג הארכיון, אנחנו פותחים את הארכיון והוא בא לארכיון ומקבל את השירות. הכל בתיאום מראש. ידע, ידע זה קצת יותר מסובך. ידע, אנחנו בעצם מפיקים אותו בעזרת הנתונים, המידע ואז ההבנה. כאן אתם רואים את החוקרת גרמנית, אני חושבת שיש פה כמה אנשים שאולי הגיע גם אליהם. היא חוקרת את נושא ההכשרות החקלאיות בגרמניה, וכאן היא הגיעה עם יואב גד, שגם אולי הוא שם שקצת מוכר לכם. זה אדם שפועל למען הקמה של ארכיון לחלוץ. ופה היא הגיעה לארכיון, למעשה היא רצתה להבין דברים, מידע היה לה יותר מאשר לנו, להפך היא תרמה לנו המון לארכיון, אבל היא רצתה להבין, היא רצתה לדעת דברים, וישבנו כאן ועשינו ממש סיור מוחות, וזה היה מרתק, היא סיפרה דברים שהיא יודעת, אנחנו הסברנו דברים שאנחנו יודעים, יואב תרם לנו דברים משלו, שמואל אנגלר, שהוא היה ארכיונאי אצלנו בארכיון, גם הוא תרם, וממש עשינו סיור מוחות, זה היה מרתק, וזה מאוד מאוד מומלץ, כולנו הפקנו מזה גם תובנות. יום עבודה בארכיון. אחד הדברים שהבנתי, שכדי לתת מענה, למענה רגשי, הדבר הכי הכי פשוט זה לתת לאנשים, או שיבואו לסדר את הארכיון האישי שלהם, כפי שעושה כאן ישראל לרנר, זיכרונו לברכה, מנצר סירני, שהוא רצה לבוא ולסדר את הארכיון האישי שלו, וצביעה מאוד מאוד, אני משערת, שמאוד שמחה על כך, ומה שאנחנו גם היום עושים את זה, אנשים שמבוגרים, או אפילו בני משפחות, אנחנו מזמינים אותם לארכיון, נותנים להם אפילו לשמר את החומרים, להוציא סיכות, קצת לסדר, להסביר לנו על החומר, לתת לנו מידע, וזה ממש נותן להם, הם יוצאים מהארכיון עם חיוך ועם אושר שבא לתאר. אבל גם פה צריך לשים לב, יש אנשים שכשהם נפגשים עם החומרים, לעתים קרובות היא קורה שיש איזו התפרצות רגשית, או של בכי, או של, כנראה שגם בקיבוץ אצלנו שזה הכל טעון, יש שורדי שואה שעוברים כל מיני חוויות, אז פתאום מציס את הכל, מציף את הכל, אז גם לזה צריך לדעת איך להתייחס ואיך לעזור להם, לעבור את החוויה הזאת כחוויה טובה ולא חלילה חוויה שלילית. ואני חוזרת קצת לנושא של ילדים ונוער. ילדים ונוער אנחנו לא יכולים, דרך אגב, אתם זוכרים את התוכנית הזאת? אז מסע בזמן.
למעשה, כשבאים ילדים ונוער לארכיון, אנחנו רוצים לתת להם את החוויה של מסע בזמן. זה לא רק לספר להם את הסיפור ההיסטורי, אלא ממש לעשות איתם פעילויות ולא רק לתת להם הרצאות. כאן אתם רואים, זה גם מי שקרא בפייסבוק במקרה של הקיבוץ, אז אני פרסמתי וסיפרתי על הפעילות. אלה בני המצווה של השנה. הילדים האלה, 11 ילדים, לא יודעת אם את כולם פה רואים, כשהתקשרה אליי החברה שביקשה שנעשה גם השנה פעילות עם ילדים, אני מאוד ניבלתי, אמרתי אוי ובוי. עוד פעם אני אמצא את עצמי שם בגבעה לבד, מה אני עושה? אמרתי רגע, בואי נעשה את זה שונה, הם לא יבואו לארכיון. אי אפשר לקבל אותם בארכיון. והפתרון שלי היה לעשות להם מסע עלייה לארץ. אתם יכולים לראות את מצד שמאל את העגלה שמחוברת לטרקטור שכרגע לא רואים אותו. מה? כן, מסלם בדיוק, נכון? זיהית יפה. מי שעומד שם זה נדב פרנק, גם חבר קיבוץ, שהוא סבא של אחד הילדים שם, וביקשתי ממנו שהוא יסיע אותנו ברחבי הקיבוץ. אנחנו נפגשנו ליד האנדרטה של בתיה לישנסקי, אנדרטה של השואה. נפגשנו עם הילדים שם, סיפרתי לילדים ממש בקצרה על העלייה לארץ והסברתי להם שכשעלו החברים לארץ הם עברו הכשרה חקלאית. ולכן ילדים נחמדים, אתם הולכים לעבור עכשיו הכשרה חקלאית. אנחנו נסענו עם הטרקטור לפינת החי, שם המתינה להם חברת קיבוץ, והם היו צריכים ממש לעדור ולטעת, והכינה להם תוריה איפה, הכינה להם כלי חקלאות, והם ממש עבדו. הם גם המון כיתרו, אבל הם מאוד מאוד נהנו. תוך כדי העבודה שלהם, לא רק שהם קצת למדו מה זה חקלאות ושזה לא כזה כיף גדול, הם גם התמנתי להם בתוך תיבה, התמנתי להם כתב חידה. כתב החידה הוביל אותם אל התחנה הבאה, שהיא הייתה מקום העלייה שאליו הגיעו חברי הקיבוץ בוכנוול, שאליו עלו ב-20 ביוני 1948 חברי הקיבוץ, ולוי הזכיר את ביר סלם, חוות שפור, שם עלו החברים, ושם, כשהגענו לשם, אתם יכולים לראות פה בתמונה למטה, אני משחקת איתם בחדור, כדי שלא יבקשו, אני מראש, הכינותי מראש כדור, וממש, טוב, זה לא, זה אגב, זה רק דוגמה, זה לא משהו שמצופה מכל אחד מכם, אבל תוך כדי משחק בכדור, סיפרתי להם את הסיפור, גלגול השמות של קיבוץ נצר סירן. לקיבוץ נצר סירן יקראו בהתחלה קיבוץ בוכנוולד, אחר כך שינו לקיבוץ נצר, ואחר כך ב-1952, אחרי האיחוד עם חברי גבעת ברנר בתקופת הפילוג, החליטו החברים להוסיף, לתת ככה הערכה וכבוד לאנצו סירני ולהוסיף את השם סירני לשם נצר. וכמה מאומה, ועדת השמות הממשלתית לא אישרה, והציעו כל מיני שמות אחרים כי זה שם לועזי, ובסופו של דבר היה סיפור שלם, רק ב-1955 בעצם אושר לקיבוץ להוסיף את השם. אבל מה שעשיתי עם הילדים זה תוך כדי המשחק אנחנו המצאנו שמות לקיבוץ וסיפרתי להם את הסיפור, והם מאוד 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 כמובן נהנו. בסופו של אותו יום הם קיבלו, אני לא יודעת אם רואים, הילדות מחזיקות שם עוגה עם תמונה מסוכר, שזה תמונה של המקום כפי שהוא היה בעבר. אז ככה שזאת הייתה ממש פעילות כיפית. הם לא ידעו שהם תוך כדי הפעילות הכיפית בעצם קיבלו המון המון מידע.
אנחנו גם כמובן שהסתובבנו במקום וסיפרתי להם מה היה שם קוד, מה היה שם לפני הרבה שנים, ואיפה הסבים והסבתות שלהם ישנו שם, כי זה היה המקום שבו הם ישנו, ואיפה הייתה המאפייה, ואיפה היה הסליק בתקופת הבריטים, ואיפה הגנרל אלנבי נפגש עם חיים ויצמן, ממש את כל הסיפור ההיסטורי, הכל ברגליים ובמשחקים. לא שרתי איתם את שירי החלוצים, כי הבנתי שזה ממש ממש לא מתאים. הכנתי המון תוכניות לבני נוער נוספים, שזה כולל סיורים, משחקים, לילה לבן בארכיון, חדר בריחה, הרצאות, תערוכות, הקרנת סרטים, אנחנו עושים את זה כל הזמן. כאן אנחנו רואים פעילות שעשיתי עם ילדים שמחפשים את המטמון. הכל כמובן, כל כתבי החידה הם חידות היסטוריות, ובכל מקום שהילדות הנחמדות האלה הגיעו אליו, אז הם גם מצאו חפצים היסטוריים שעליהם דיברנו, והסברנו מה זה החפץ הזה ומה אפשר לעשות איתו. הארכיון עושה שיתוף פעולה עם ועדת התרבות, ואנחנו עושים הרצאות של תרבות, שמעביר את ההרצאות האלה שומי שירן, שאולי חלקכם מכירים, ויחד איתי אנחנו, כל הרצאה תרבותית יש שיתוף פעולה יחד איתי, כשאני תמיד מביאה את הפן של הארכיון, אנחנו מחברים תמיד משהו מהארכיון אל ההרצאה התרבותית. כאן הייתה הרצאה על יומני כרמל, ואני הדגמתי לחברים איך הסרטים בנצר סירני היו שמורים, על איזה פורמטים, מה אנחנו עושים עם תהליך הדיגיטציה, וזה הכל תוך כדי ההרצאה שלו על נתן אקסלרוד. ואתם רואים שיש פה כל הזמן כמה אתם בארכיון? איזה צוות? 100 איש? ורד.